היום הוחזרו גופותיהם של שישה חטופים שהופקרו על ידי ממשלת מימון החמאס. חיים, יורם, אלכס, נדב, אברהם ויגב, זיכרונם לברכה, נחטפו חיים. חשוב לדעת שבראשון בדצמבר, תוך כדי יישום מדווח החזרת הנשים והילדים, חמאס הודיע שיש בידיו רק שבעה ילדים ונשים, על פי הקטגוריה שהוגדרה לעסקה אז, והציע לעבור מיידית לקטגוריה חדשה שמבוגרים מעל גיל 40, חולים או פצועים. ההצעה שחמאס הייתה להמשיך על פי אותו מפתח, 1-3, זאת אומרת, חטוף אחד, מבוגר, חולה או פצוע, בתמורה לשלושה אסירים פלסטינים, מבוגרים, חולים או פצועים. ובמקביל להמשיך עם מפתח של 10 חטופים עבור כל יום הפסקת אש. זאת אומרת, שבשביל ששת החטופים שגופותיהם הוחזרו היום, היה צריך לשחרר סך הכל 18 אסירים פלסטינים ולתת עוד יום אחד של הפסקת אש. מי שמנעו תשובה חיובית להצעת חמאס אז, ובכך חרצו את גורלם של חיים ושל יורם ושל אלכס ושל נדב ושל אברהם ושל יגב ושל עוד עשרות חטופים נוספים, זה בן גביר וסמוטריץ', שמסיבותיהם המשיחיות קנאיות לא היו מוכנים לשחרר מחבלים מבוגרים בתמורה לעסקה. ונתניהו, שבעבר, כשזה הועיל לו פוליטית, ידע לשחרר יותר מ-1,000 מחבלים עבור חייל אחד, לא היה מוכן לשחרר 18 אסירים עבור 6 חטופים. והוא העדיף מסיבות פוליטיות לרצות את בן גביר וסמוטריץ' ולהפקיר את החטופים למותם. הערכות העדכניות מדברות על זה שמתוך 60 מבוגרים, חולים או פצועים שהיו בחיים בתחילת דצמבר, כולל ששת החטופים שגופותיהם הוחזרו היום, נהרגו לפחות חצי. הדם של כל אחד ואחת מהם הוא על הידיים של נתניהו, של סמוטריץ', של בן גביר, ושכל מי שתומך בדרכם המושחתת או המשיחית והקנאית. גם אם שוכחים לרגע את זה שנתניהו בנה ומימן את חמאס במיליארדים, הביא את איראן לחנוק אותנו עם טבעת חנק, פירק את ההרתעה, קרא את העם, ריסק את מערכות השלטון, הפקיר את הצפון והדרום וגרם למותם של יותר מ-1,600 חיילים ואזרחים. רק על ההחלטה המופקרת, האגואיסטית, הצינית הזו, בתחילת דצמבר, שם הוא החליט לגזור גזר דין מוות על עשרות ישראלים שהופקרו על ידו, רק על זה הוא יעוף לפח ההשפע של ההיסטוריה וייזכר לדיראון עולם כקטם בהיסטוריה של העם היהודי.